היה פעם, סיפרתי לכם זה כמה פעמים, היה איזה איש אחד שהיה לו 10 בנים. 10 בנים, והאיש הזה היה שיקור. מה זה שיקור? שתיין, לא פסיק פומי מגרסה. רגע אחד הוא לא מפסיק לשתות. כל היום וכל הלילה, באמצע השינה הוא מוריד את היד, לוקח את הבקבוק, שותה, כמו בקבוק של תינוק. זה מה שהוא יודע, שותה ושותה. הוא היה כל הזמן מסתול. עכשיו הוא היה מגיע ברחוב, יוצא לרחוב, היה משיקור. נערים היו מתקלסים בו, זורקים עליו אבנים, צועקים עליו, זורקים עליו עגבניות, בזים לו, נדים לו. נורא ועיון, זה בושה למשפחה. והוא בעצמו היה, חוץ מכבוד המקום, כבודכם, נופל על הארץ, מקי, מתבזה, בתוך השלוליות, בתוך הבוץ, בתוך הטיט, בתוך הג'ורה. כל הלכלוך. ככה הילדים סופגים את זה, וכל פעם מדברים איתו, אבא, אבא, זה לא הדרך, זו לא הדרך, זה לא המקום. אבא, אתה מבאש את עצמך, מבאש את הבנים שלך, מבאש את המשפחה. אבא, בוא תפסיק עם זה. אין לי מי לדבר. חוזר חלילה, עוד הפעם. האבא הזה כל יום בביצה אחרת, נפול, עם ריח של אלכוהול, מתבוסס בקי שלו, מתבוסס בתינופת, והילדים מתבזים. לא יודעים כבר את נפשם. מה אנחנו, מה עוד נעשה עם האבא הזה? יום אחד, אחד הבנים שלו ראה שאבא בבית קצת, מה שקוראים בשפת הרחוב סחי, הוא נראה טוב, יושב, שותה תה, אוכל עוגה, זה לפני ההתקפה הבאה, לפני שהוא הולך להתקיף את הערק הבא, אז הוא בינתיים חשב, קרא עיתון קצת, להתעדכן מה קורה, אוכל עוגה, שותה תה, והבן הולך ברחוב ורואה איזה שיקור אחד מסתול מת, זרוק בתוך הבוץ, בתוך הקי, ונראה מזעזע. אמר, עכשיו זה הזמן להראות לאבא שלי שיבין מה עובר עליו. לקח את אבא שלו, אבא בוא איתי מהר, אבא בוא, מה קרה? בוא, תן לי גמור את התר, תכף תגמור את התר, בוא איתי. קח אותו לרחוב, אמר אבא סתכל. תראה את השיקור הזה. תראה איך הוא נמצא בתוך הלכלוך. תראה איך הוא נראה, תראה איך הוא גם כמו קוף, כמו בעל חיים, בושה וכלימה. אבא, תראה איך אתה נראה כשאתה משתכר. אני לא יכולתי לראות לך את התמונה הזאת, הנה קראתי לך לראות, תראה מה אנחנו עוברים, תראה מה אתה עובר. עשה. חכה שנייה, אני כבר חוזר. אותו הולך. רואה אותו הולך, לוחש להוא שהשיקור ברצפה באוזן כמה מילים. אומר לו, אבא, מה אמרת לו? אמר לו, שאלתי אותו מאיפה הוא השיג כזאת שתייה טובה שהוא ככה מסתול. מה הוא רוצה להראות לו ומה הוא רואה? כל אחד רואה מה רוצה לראות. הוא רוצה, בוא נתראה איזה סטלה, אחי, סטלה של החיים. אתה רואה איכס, והוא רואה וואו. איפה המוח שלך מונח?